you're going to die. יש לו אנקס? שלום לך. איזה גנב. לא. פוסט רימון. עוד פרק של קומבט. פאקינג שיט, מה הוא יורה פה בזוקות? אבל לא פער בג'אמפ אותה. לאג יש חלק בשכל על לכלל. לג בקוס שלו. שיט, הוא טוב, הוא לא כזה... איזה מניאק! טוב, אנקס. כולם פה לא אנקס, הוא עם אנקס. אוי מנקס, אוי מלא נקס. תראה איזה תכסיס יפה. בום. יש מישהו שבא אלינו מהגשר, מישהו בא אלינו מהגשר שבור. אמא. all back. מה אתה... איי. 2 על 1, לא פייר בכלל. איזה נוב. זה 3 על 2. אוקיי, אבל איפה ה-0 ההוא? FK? הנה הוא. לא, הנה הוא. מה? איך הוא עבר? בלי להרוג אותי. אל תשים אקדח, כי הוא ראה אותך. הוא לא ראה אותי. הוא ראה אותך, מפגר, אז למה עכשיו הוא יש שלי, גנב. שיט. מישהו בא אליכם עכשיו. מטופל. היית עם קלצ'ניקוב לפני זה, באמת? פאקינג שיט. אני טענתי, זה לא פייר. אבל הרגת. טענתי. איזה ספאם? תברחו אם מטומטמים, עכשיו הוא יבוא לכם בספאון. שיט, 8 HP. 3, 2, 1, 0. עוד אחד יצא. בו. איפה הוא? אחד הוא עולה למעלה? רק האנקס נותר. אני אבוא להביא משל גם. שוטגן. יש לו NX בשפע, האפס הזה. אתה יודע שאני רואה אותך? שיט? תקשיב? מה? אתה באתי פאקינג. להגיד לך. מה באת להגיד אחי? הוא זרק עליי 2 רימונים. יש לו תיק של... מה אתה משתמש בקלק? ניצ'וק, רק ניצ'וק. כן, זה מה זוז! איי, כמעט ניסיתי להכניס לתוך החור. יש אחד מאחוריך. עם סנייפר האפס. קלק. כי קלק. סתם. זר, יש פה מישהו. איפה? שיט! יואו. הוא ברח. הוא הלך לשם. הנה הוא. מאחורה. לך, מאחוריך. כן. הנה הוא. שיט! תרוק. כולו כזה. זה יש עוד חריג. איך הם הורגים אותי? אתה לא יודע לא מאמין עליי. בום. אימא'לה, מישהו ירה עליי בזוקה. כן, זהו, הנוב הזה. לא האנקס השני. שוב בזוקה. נו מה, אי אפשר לשחק כאן. אחד עם בזוקה ואחד עם טראמפר למעלה. זה כמה RPG הוא יורה. זה כמה יש לו. זהו, כבר אין לו RPG. מה אתה? איזה בק. זה מאחוריכם. איזה נוב, מה הוא בבק? נו, מה לעשות? יא, מרימון מאחורי. דר. מה מאחורה? גם כן מתתי, אז זה לא משנה. עם 3 טורקים. אני מרגיש פה. איך? פגעתי לו, זהר! אני יודע. פגעתי בו, יאללה. אחד עם סנייפר בצד. כן, ואחד... אני מטפל בסנייפר. איזה יופי. איזה קמפר נוב. מה? יריתי עליו. כן, כן, גם אני אוהב. רגע. שון. בוא נבוא אליו מלמעלה, מה הבעיה? נו, זה מה שאני מתכוון לעשות, אבל חכה שנייה, יש שם איזה מישהו שמתקמפר.
בוא איתי, בוא איתי. בוא איתי, נו. כן, כן, אני בא. כן, כן, הוא בא. שכחנו להציג אותך. תציג תושון. איתי, כן. איתי, כן. 7 HP, יפה. בוא נראה ילד עם 7 HP כמה הוא יכול לעשות. יש אחד למעלה אצלנו. אצלנו מה? בבתים. נכון. כן. אצלנו וואו. למעלה. אמא שלו. איפה למעלה? תבדוק. למעלה. תבדוק. הוא ירד למטה שפע שירותים. איי, באתי להגיד לך. טוב. למה אתה חייב לגנוב לי? אני לא מצליח להרוג, יאללה. כולם גונבים לי. איפה כל השאר? אחד הלך. עזוב. ישראל. כוס אמא שלו. הוא קילל את ישראל. אה, פאק, איזה בקר. קיללתי אותה. נחמד, אבל פשוט אפשר לכתוב בן זונה. לא אפשר. כתבתי פקטור. אתה בא לתערב איתי שאפשר? אוקיי, סבבה. ראשונה. סתם. כתבתי פקטור. סלם את זה, הוא מקבל בן. כן, רוצה 1 על 1 עם סנייפר, תחורר טוב. תן קאבר. מה, מיכאל? מה? סבבה, ביי. יואו, איזה בקר. אל תבוא ככה. איזה נוב. איפה הוא? הוא למעלה. הוא בא אלינו, 0. כשהוא בא אליכם, ראיתם אותו? לא. אבל 100% הוא בא אלינו מלמעלה. אני בודק בכל מקום, אני לא רואה אותו. מה זה, הוא נעלם לי. טוב לי. הוא עלה למעלה. לא, יש פה 2. אחד הזה הלך אלינו. בסדר, אני מחפש למעלה ואתה תחפש פה. בטוח אחד למעלה, זה עם האינקס למעלה, חייב להיות. הוא ירד, הוא אצלנו. 4 HP, מה אתה מצפה ממני? מאחוריי, לכו שאיפה הלובי. אני קורא לזה לובי. אמרתי לך שאחד למעלה, אין. איזה בק, יאללה. איי, נו. אין כזה בקים באלימיישן, מה אני אגיד לך? כן, זה פעם בחיים. קוסמיק, מישהו בא אליי, תהרוג אותו! תהרוג, שאיפה הסולם? די, שיפסיק לזוז, אני לא רואה אותו. 12 יריות וזהו. איזה בק, עוד פעם. בק, יאללה. יש צרפתי מניאק. איך אצלנו הוא בלובי, הוא רוצה עליו. יש לו אחלה. יש אצלם פה אחד למעלה. ושהוא... איך הוא לא מת? 100 יריות אני רואה עליו. כי יש לו חיים של ההתחלה. לא, הוא היה למעלה כבר מזמן, מה הקשר? כן, מישהו התקשר אליי. מה זה היה? מישהו התקשר אליי. לא קשור, חשבתי שאין לך אינטרנט. פגעתי בזה עם האינקס. שיט. איך תמיד... התאבדתי. איך תמיד נכנסים טורקים? אני לא מבין. כי טורקים זה חולני. סתם. איך לא בקטע שלי. יואו, איזה יקר. מה? הוא צ'יטר. נכון? בוא נצא עליו שתינו. לא רשמתי טוב. טוב, בוא. אני זורק רימון, אתה תחפה. אני כבר זרקתי. יאללה, בוא ביחד. זה רשם אחד, אני חושב. אני באה אליו מהצד. אני יאללה, מצטער. יאללה. הנה, איזה הקם.
כל אחד. שמה, צא אליו. תעלה למעלה דרך המדרגות, אתה תראה שם עוד אחד, אני חושב. כן, יש מצבים כי מעל. ראיתי את ההוא שעולה למעלה משם. כי יש שם אחד למעלה. מה? ראיתי. אך, סריח. הוא בא לך תהיה. לבזוקה. הנה עוד אחד, בא מהסולם. סולם. הרגו אותך, מי הרג אותך, מאיפה? הסולם מלמעלה. מהסולם, יש אחד בבייס שלנו. בבייס. אני הולך להרוג אותו. הנה הוא. אחד שפע הסולם, שואלים למעלה, שון, לך אליו. אחד בבייס, עכשיו. היא מטומטם, הוא ירד שפע השירותים. אחד התלהב עליי עם סכין כי יש לו רק סנייפר עליו. שיט, איזה האקר. איפה? בבייס למעלה שלנו. ידעתי. שלנו? כן. הנה אני עולה אליו. הנה, כן. זה עם האנקס. תהרוג אותו, שון. סחתי את דעתו. המקום. ליצור ממנו דש. שלום לכם ילד. טוב. לא, הוא בא אליי מול הפרצוף, אז שאלתי לו שיר. שתיים באו אליי, שיט. שיט! פצצה. רמבו. כנס פנימה. אני אחפה עליך. בואו תעלה למעלה, לא? מעדיף למות. או פאק. כולם... דאבל. טוב, תברחו. תתפצלו. בזכותנו, כי אנחנו השגנו אותם. תתפצלו. יאללה, אני למעלה. בום, איזה יופי. שון, אני מחפה עליך. על מה? לך עכשיו, מהצד, שון. שפה מתתי. קיצור. אולי תראו את המצד. ומישהו משחק פה עם מחשב נייד? לא, איתי, אתה משחק עם מחשב נייד? אין לי מחשב נייד. איתי, מישהו בא אליך, אבל ירדת למטה. יש אחד למעלה. יש אצלם מישהו למעלה. כן, זה מה שבאתי להגיד. זרקתי לפצצה. מה זה פצצה? רימון. פצצה. גרינייד. אין לילד הזה חיים מה הוא מקלל. כן, עכשיו אנחנו בבית, הוא בא לשבור את המחשב. כל שני שומע. המחשב הזה אגרוף. בואו כולם עכשיו על הזה שלהם למעלה. זה עם האנקס. מתלהב עליך. אחד למעלה. איזה חש עם אקדח? יפה. תקשיב, יש אחד שאיפה המדרגות. איפה? מה שמעתי איתך איתי? נראה לי שהוא על פרפס. מי על פראפס? האנקס. מה זאת אומרת פראפס? פראפס יש תוכנת צילום, שמה מה... שון אני גנב. משתמש עם פאק. גנב. אבל משהו... פראפס שפרצתי לו. יואו, שון, שאיפה אתה? יש בדיוק שם בצד, לך עליו. מה? איזה נוב, הוא בא אליכם, זה עם האנקס עכשיו בא אל הבית שלנו. שתיים עלו למעלה. אצלם? כי אחד על המנוף ואחד שאיפה הסולם. בוא למעלה, בוא איתי למעלה, איתי. רגע, בסדר. שיט! תעלה עליהם על זה שם. קוראים לך ים? קוראים לו תחת. סתם. תראה, יש שם מישהו. איזה גנב. ריבנג'. יש שם עוד מישהו. יש שם בינתיים. יש שם את האנקס. ישראל דוקס. הנה, אחד למטה. בום. טוב. פאק יו. אמא שלך פאק יו. לא רשמתי טוב מע"מ. יש. אתה לא קיו פשוט, ואתה יכול לצלם את זה פשוט.
אז זה מה שאני עושה. תראה איזה יופי, תראה איזה יופי. שלום. הוא ברכה. ויש 2 למעלה. אצלם אני יודע. אני עכשיו הורג מישהו. איזה, אצלנו או, איזה איצ'ות, ויש 1 למטה. תקשיב, למעלה, תחכה להם למעלה, נכון שפע מנוף? ממש לא. למעלה שפע מנוף, תתקמפר שם. הוא בא אליך מהסולם. איזה אצ'ות חריף. תקשיב, אני אחפה עליך. סבבה. אמא, איזה אצ'ות. הוא הבבה שלנו, זה עם האנקס. תגיד פשוט אם אתה רואה אחד, אני אחסל אותו תוך שנייה. כן, כן, בסדר. אני כאילו למעלה, מחכה שהם יבואו. בינתיים אני לא רואה אף, זה נקסה מסייע. כולם למטה. לא, הנה אחד. יש. גנבת לי אותו. הנה עוד אחד. כן, זה עם האנקס, תהרוג אותו. תפרוק בו. כנס בו. יש למטה 2. אחד עולה שפע הסולם. ומישהו לידי! תהרוג! מה זה, איזה לול. אני נפלתי. מה זה? זה לול. זה לולה. סתם. וואי, חשבתי שראיתי רגל של מישהו. what the fuck, איזה בק. נו, בק לא אכזרי. זרי למד... יופי, יש מקום סוס. יש לי מקום אחד לסוסים. הנה, זה עם האנקס בבה שלנו. שיט, איזה נוב. לא, אסור שהם יעברו אותנו, אסור. אסור. זה חייבים לנצח. טוב, יש אמא. איזה שעות. איזה אסיסט. יאללה, נו, אנחנו מנצחים. עוד 3 קילים. עוד 2 קילים. אותי לא יהרגו עכשיו. יו. זה בבה שלהם. כן. איזה איצ'ות יפה, עוד 1 גיל. ניצחנו בדוק. לא בדוק דווקא. בדוק 100%. פאקינג גש. פאקינג שיט. זוזו. See my gun, נסיים את הסרטון. see my gun, see my gun, see my gun. טוב, נסיים את הסרטון. סתם. יאללה ביי.